מוזיקה זאת האהבה הכי גדולה שלי, והחלטתי לעשות ממנה קריירה. פה בעצם התחלתי ללמוד את המוזיקה בצורה הכי מקצועית. יש פה אווירה כל כך מפרגנת, והשיתופי פעולה שנוצרו פה הם פשוט מדהימים. אני נמצא בחברה מוזיקלית, השיח נהיה מוזיקלי. אנחנו מושכים אחד את השני ומביאים את עצמנו לרמה מאוד גבוהה ביחד. מה שמיוחד באונו זה הכמות הופעות שאנחנו מקבלים פה, וזה חלק מה-DNA של המקום. בעולם הגדול זה חשוב, להרגיש ביטחון ולהרגיש בבית על הבמה. אם אתה תלמיד באונו, אתה מקבל פה במה. אני יכולה להיות זמרת יוצרת, פסנתרנית, גיטריסטית. יש לך את כל האפשרויות. זה מקום שהביא לי המון ביטחון. פשוט סביבה שאני מתפתחת בה. הפכתי להיות מוזיקאית, באמת. בואו ללמוד באונו.